אני רוצה לעבור לאלי אלזיאדנה, שאחיו יוסף ובנו חמזה, שניהם אלזיאדנה, נמצאים אצל המפלצות החמאס נקיות. אלי, בוקר טוב. בוקר טוב. ספר לי קצת על יוסף ועל חמזה. יוסף וחמזה ועוד שניים אחרים, שזה עיישה ובלאל, בשביעי לעשירי בשעה 2 בלילה, הם יצאו מהבית שלנו שנמצא דרומית לרהט בשטח הבזורה, לכיוון קיבוץ חולית שנמצא בעוטף עזה, ובשעה 7:48 משם הם נחטפו על ידי חמאס, ומאותו יום הם נמצאים שם. ב-55 יום עיישה ובלאל שחררו בעסקה שהייתה החזרת חטופים תמורת אסירים, או מאז יוסף וחמזה נשארו מאחור. אנחנו כבר 100 ימים, אנחנו מבינים ואנחנו יודעים ובטוחים ב-100% שהם במצב קשה מאוד. 100 ימי שבי זה לא קל בכלל. ספר לי איך הם נפלו, איך זה קרה להם, איך חטף אותם החמאס, איפה ומתי זה קרה? חמאס הגיע לרפת איפה שהם עובדים בקיבוץ חולית, ואנחנו ראינו בתמונות שעלו אותם להרשתות שבלאל וחמזה היו שקופים על הרצפה, ואנשים של החמאס נמצאים לידם, וככה אנחנו ידענו שהם נחטפו. ורק אחרי זמן מה אנחנו קיבלנו עוד סרטונים, וראינו גם שיוסף ועיישה הולכים רגלית יחד עם חמאס עד שנכנסו לתוך עזה בפנים. והעובדה שהם, אני מניח שהם דיברו איתם בערבית ואמרו להם, אנחנו גם כן ערבים, זה מדהים שזה לא... הם כן דיברו איתם בערבית, וגם כן עיישה בת 17 הייתה עם כיסוי ראש, עם חיג'אב על הראש, והם כל זה לצערי הרב, הם לקחו אותם. איך אתה מסביר את זה? במקרה הזה של השביל העשירי, הם לא הבדילו בין זה ובין זה. כל מי שהיה בדרך שלהם, מי שנהרג נהרג, ומי שנחטף נחטף. אז תנסה להסביר לי איך אתה מסביר את זה, שהם רואים ערבי מוסלמי ואומרים לא משנה, אם אתה פה אנחנו לוקחים אותך בכל מקרה לעזה. זו שנאה לכל מי שהוא ישראלי? זאת אומרת, איך אתה רואה את זה? אני לא יכול להגיד בדיוק, כי אני לא יודע מה המחשבה באותו רגע, אבל אלו אנשים שנכנסו ולקחו כל מה שבדרך שלהם, כמו שאמרתי מקודם, הם לא הבדילו, ולמרות שאחרי החטיפה הייתה להם הזדמנות להחזיר את המוסלמים, כמו שהחזירו את התאילנדים וכמו שהחזירו את הרוסי, ללא עסקה וללא תמורה, אבל הם לא עשו את זה, כי הם התייחסו לכולם כמו כולם. כן. עכשיו כשאתה שומע על הלחץ שמפעילות המשפחות על הממשלה, אתה מצטרף לקריאה של המשפחות לעשות הכל כדי לשחרר את החטופים? מה אתה מצפה מהממשלה לעשות? אני קבוע לי להיום בשעה 16:00 נאום בכיכר החטופים, ומשם אני אגיד את דבריי. אתה רוצה לתת לנו את עיקרי הדברים, שנבין בערך מה אתה חושב? עיקרי הדברים, אני רוצה לפנות אותם לממשלה שתלחץ עוד, ויש לה את היכולות ללחוץ עוד ולהביא עסקה, להוציא עסקה ולהחזיר את החטופים. אנחנו משפחות החטופים, הדבר הראשון והדבר החשוב והדבר הכי בקשה שלנו, מה שנקרא, זה החזרת החטופים הביתה. ואתה יודע, החברה הישראלית קרועה לגבי שאלת המחיר. יש כאלה שאומרים שצריכים להפסיק את המלחמה ולעשות, לשחרר את כל האסירים כדי להחזיר את החטופים, ויש כאלה שאומרים נהפוך הוא, צריך להמשיך ללחוץ על הגז עד שהחמאס יהיה בסיטואציה של מצוקה שבה הוא יבקש בעצמו הפסקת אש ולהחזיר את החטופים. איך אתה רואה את הדברים? מי שאומר את הדברים האלו, הוא לא אכפת לו אם אנחנו נקבל אותם חיים או מתים. אני, הדעה האישית שלי זה לעצור את האש ולהחזיר את החטופים. זה מה שאני יודע. לא נחכה,
בגזות על הראש, אנשים נמצאים במנהרות, אנשים חולים, אנחנו לא נחכה עד שנקבל אותם מתים. אנחנו מסרנו אותם מה שנקרא חיים, אני לא רוצה להגיד ואני רוצה לחזור למה זה קרה ואיך זה קרה. הפקירו אותם בשביעי לעשירי, הפקירו את כל הנגב המערבי, ועכשיו יבואו ויגידו אנחנו רוצים להמשיך עם המלחמה בשביל להשיג את היעדים. היעד הכי חשוב והיעד הכי עליון זה החזרת החטופים שלנו, כל אחד לחיק המשפחה שלו. מה מספרים איישה ובלל? הם שוחררו גם כן מבני המשפחה, שהם שוחררו מהשבי לפני 50 יום. הם לא מספרים הרבה, הם מספרים שהם היו בתוך מקום חשוך, קיבלו מעט אוכל ומים מלוחים, וישבו וחיכו לרגע הזה שהם השתחררו בו. טוב, אנחנו נקווה מאוד, אלי, אנחנו מקווים מאוד שתראה את אחיך וחמזה, את יוסוף וחמזה בחזרה, וטוב מאוד שאתה בא היום להשמיע את קולך גם בכיכר החטופים, ואני שמח מאוד שאתה מדבר גם איתנו, ואנחנו באמת מפה ממש מתפללים יחד איתך, שתראה גם את יוסוף וגם את חמזה בריאים ושלמים אצלנו. תודה לך, אלי. אינשאללה, בשורות טובות.